כבר קצת סיפרתי לכם על עצמי. אז בואו אני רוצה לשמוע קצת עליכם, הזדמנות להכיר אתכם. מה המטרות שלכם? למה אתם בפורום בכלל? ללמוד, מישהו? ללמוד. איך? אני אישית ללמוד, ללמוד, ללמוד. יפה, איך אתה רואה את עצמך עוד? שלוש שנים. האמת היא שבדיוק דיברתי על זה עם יונתן, שאני רואה את זה בדיוק עושה במודל דומה, זה לא ככה מגזר של איקס, מגזר חרדי, שיש ויש, זה בכל אחד, ולבנות מהם באמת קבוצות, קבוצות של משפט. בוא, רגע. מישהו עוד מתנדל? מישהו יש אומץ? יאללה, בוא. עוד אחד? אחת כפיים הכי יפה. יש קוסם, יש שוגה, יולד שלי. לאון, יאללה, בוא. טוב, אז יש לי בשבילכם, אתם מכירים את נדלנל? שמענו. אתה שיתפת בפורום, נכון? רגע, אז יש לי מסר ממנו. רגע, לפני זה. אתה שיתפת בפורום בחודשיים האחרונים? שאלתי שאלות. לא, חבל. לעוף ככה בלייב, מה איתך? אני שיתפתי, כן, קצת מידע לגבי... גם גמגם, אני רואה. לא, כי אני די חדש פה, אז זה לא כזה... מה אתה רוצה? שוב. רגע, אתה דיברת בפרטי פה עם אנשים? בפרטי? כאילו פה, בחוץ. כן. עשו. לא מכירים את הפורום, כאילו מה? אתה דיברת? בפורום לא מדברים. רגע, בוא נראה מה יש לנדלנל להגיד על זה. אוקיי. איך אתם מניסים להמרות את הגדר? כל הלא כותב פוסט, היירוע השליחות. אני יודע, היירוע זה קצת רחוק, אז סידרתי לכם השלחה מקומית. מנהל הירקון. יש לכם בירקון במקום היום. מי שלא כותב פוסט במשך חודשיים. אז תעשו... חבר'ה, שתף. ורגע, בוא נשמע על המטרות שלכם. חרגי, היה נועזם בשטח, נכון? כן, אני, כמו שאמר פה, אני ללמוד, אני לומד המון המון מהפורום הזה. מעולה, תודה שעלית ושהיה לך את האומץ. מה איתך? תמיר, בן 23, דווקא שיתפתי. שיתפת? לא, יש לי חברים כאילו, שאני מדבר איתם כל הזמן על הפורום, ואני חושב שזו עשייה מאוד... חיובית, בעיקר לקהל הצעיר בישראל, שאין לו הרבה מיטאפים במסגרות אחרות. ותודה לך שהקמת את הקהילה הנהדרת הזאת, כאילו. לי ועידו, שעוזר לכולכם.